בוקר טוב לכולם. דורדו אחד בבוסטון, ווילר עובד עם דג, רואה צבע. רואה צבע. אני בא לכיוון המים לראות מה תפסנו. עמוס, תן חיוך פה למצלמה בבוסטון. כמו שאומרים, עוד ראשון זריחה. הנה המצלמה לכיוון המים. אינטיאס אייטרייס. קח את המקל, קח את הידית, נו. אני מחזיק, עזוב. מחזיק? כן, עזוב. לא, עם הכרס נתפס. רגע. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. יאללה דורדו, שיחקת אותה. אחלה ספתח של אחלה בוקר. יום עצמאות שמח לכולם.